היום מישהו שאל אותי, איך זה יכול להיות שישנם כל כך הרבה מרכזי רוחניות, מיסטיקה, כל כך הרבה בתי ספר, איפה שאנשים חושבים אודות האלוהים, אודות הרוח, ולא קורה שינוי משמעותי בעולם, הדברים ממשיכים להיות בדיוק אותו הדבר. וזאת בדיוק הבעיה. ישנם יותר מדי מקומות בריונים, ממסדים דתיים, איפה שאנשים חושבים. כי לחשוב על אלוהים או לחשוב על כסף, לחשוב על הגן עדן או לחשוב על מין, זה בדיוק אותו הדבר. אתה חושב אודות משהו. ופטנג'לי מהרישי אומר לנו ביוגה סוטרה, שיוגה, שהאלוהי נמצא מעבר למחשבות, ברגע שאתה לא חושב. לחשוב, לשאול את המדוע ואת הלמה של כל דבר, זה ניסיון של ההכרה ללחוש. מפני שבאותו רגע, שאתה יודע את כל המדוע והלמה של משהו, יש לך שליטה מסוימת עליו. אם אני יודע את כל הלמה והמדוע של המיקרופון הזה, אני מסוגל לפרק אותו, להרכיב אותו, לתקן אותו. יש לי שליטה עליו. אבל זה לא רק זה. כשאני יודע את הלמה ואת המדוע של משהו, מישהו, אני הופך אותו לידוע. ומה זאת ההכרה? אם לא עבר, ידוע. ההכרה זה העבר שלך. כל העבר שלך הוא ההכרה. וכל פעם שההכרה יודעת את הלמה והמדוע של משהו, היא רוכשת אותו, והיא מניחה אותו במחסן האינסופי שלה, של העבר. לדעת באמצעות מחשבה, ללמוד, אם לא שימו לב בכל הסדנאות, זה ניסיון ללחוש, ניסיון לכבוש. זה אתה עושה באמצעות מורה, מפני שמורה יעניק לך את הסחורה. הוא ייתן לך עוד טכניקה ועוד טכניקה, ועוד הסברים, ועוד ארגומנטים, ועוד דוקטרינות, ועוד פילוסופיות, אודות האלוהים. בהודו למשל, אם תשאלו מישהו, גם בארץ, מארגון הר קרישנה, הוא יגיד לך שקרישנה הוא שחור. שקרישנה הוא מתלבש כהינדי, ושיש לו חליל, במבור, בנסורים, ושהוא מדבר סנסקריט. זה לשון הקודש. אבל בשביל יהודי, הכרה יהודית יודעת את האופי שלו. הוא כועס, הוא מקנא. אלוהים הוא פטריוטי. יש לו עם משלו מעל כל העמים האחרים. יש לו דגל, הוא מאוד פטריוטי. אבל בשביל הכרה נוצרית, אלוהים הוא משהו אחר לגמרי, הוא אבא. אבא ששלח את הבן שלו בשביל להציל את האנושות. האלוהים האלה
שההכרה האנושית יוצאה. הם דומים יותר מדי לבני אדם. פרידריך ניטשה אמר שאלוהים הוא מת, ואני אומר שצריך לעשות מילוי הריגה. זה לא האלוהים האמיתי, זה האלוהים שנבע מן המסכנות של האדם. ולא הממסד הדתי, אני רוצה שתבין, אני לא מתקיף מעולם את הדת, אלא את הממסד הדתי. מפני שהדת זה משהו יפה, ואני מחשיב את עצמי לאדם דתי. היהדות אומרת משהו מאוד יפה. אל חי וקיים. אל תשתחווה לשטויות האלה. אלוהים לא מדבר סנסקריט עברית. אלוהים לא מתלבש כהודי או כסיני, ואין לו איזשהו עם או רק צ'ילי. אלה דברים שיצאו בני אדם. אל חי וקיים. זה רוצה להגיד לנו שהקיום הוא האלוהים, החיים הם האלוהים. שאלוהים זה לא מישהו, אלא כל יצור חי. שאלוהים זה לא משהו, אלא הכל, הנצח, האינסוף. שהחיים והקיום הם האלוהים. אל חי וקיים. וכשההכרה המסכנה מנסה לרכוש מיקרופון או ונטילטור, זה בסדר. צ'קרות ואנרגיות, אבל כשההכרה רוצה לרכוש את האלוהים, להבין את האלוהים, כאן יש בעיה. אתה רוצה לרכוש את החיים, לרכוש את הקיום. בעיה גדולה מפני שהקיום והחיים הם לא משהו שונה ממך. כשהגל רוצה לרכוש את האוקיינוס, זה לא ילך. דרך התפיסה שלה כגל, זה לא ילך. לכן, בבהגבד גיטה 11:54, שהיום עשיתי לו סדר. וישנה אומר לארג'ון, ארג'ון, איך לך? אתה רוצה להבין אותי? יש דרך, אבל זה דרך של הלב. ההכרה רוכשת, הלב מאפשר לך לרכוש אותו. הלב רוצה להירכש. לכן צמידות שנובעת מההכרה זה רצון לרכוש מישהו, לכבוש מישהו. האהבה שנובע מן הלב זה רצון להירכש. ההכרה, הצמידות מחפשת שמישהו יאהב אותי. הלב רוצה לאהוב. דרך הלב אתה תוכל להירכש. וזו הדרך שתוכל לדעת אותי, אומר קרישנה לארג'ון. אתה כגל לא תוכל. גם אם תתרחב, תרחיב את האיגו. תרחיב את האיגו. מה יהיה? זו שאלה. אם אני מרחיב את האיגו, אני אוכל לתפוס את הנצח. אם הגל תתרחב ותתרחב, תהיה מהגודל של האוקיינוס. אבל יש בעיה. הגל היא חולפת. זה משהו חולף. הגל היא חולפת. והאוקיינוס של הקיום הנצחי. זה אבסורד, זה ניגוד אינטרסים. זה לא ילך. לכן בדנג'לי מרי שאומר, תפסיק לחשוב. תיבטא, תהיה חשוף לקיום. מפני שההכרה מנסה לרכוש. ההכרה מנסה לכבוש. הלב זה ידיעה. ההכרה זה יודע, הלב זאת ידיעה. יש הבדל מהותי בין ידע וידיעה. ידע זה לרכוש. ידיעה זה להיות. ידע אפשרי אודות הסביבה. ידיעה אפשרית אודות מהותך האלוהית. דברים שהם שונים ממני אני יכול לתפוס באמצעות ההכרה. מה שאני באמת.
ברגע שאני מגיע לידיעה, נתרתי רק להיות. ושזה הרגע שאני מתנסה בנוכחות של מה שאני באמת. זה כשהגל נפתחת, חש את האוקיינוס, ולא נותר אליו להיות האוקיינוס. וקרישנה מסיים את הפסוק ואומר, כך תוכל לחזור לפנימיות של האלוהים. ידע ברמה של ההכרה. זה כשדברים הם שונים ממני. שאני תופס את העולם כשונה ממני. ידיעה אמיתית זו חבילה. חבילה לקיום, חבילה לחיים. וכשתתנסה לקיום בחיים, שזה לא משהו שקורה עכשיו שם בחוץ. הקיום לא קורה מהדלתות החוצה. הקיום זה קורה בך. אתה הקיום. ושתחדור אל הקיום, תחדור אל החיים, בעצם חדרת למהות של הקיום שלך. אתה מתנסה באלוהי, האל חי וקיים. אולי נוסיף דבר אחד שתמיד מופיע מול הגולו, זה גל שמופיע מן האוקיינוס. ואני רואה תלמידים שתמיד מנסים להיות בסדר. כל עוד אתה גל, אתה תמיד תהיה לו בסדר. מפני שהגולו רוצה שתהיה האוקיינוס. אז כמה שלא תנסה להיות גל יפה, גל יפה, גל חזק, גל עם אנרגיות, גל חכם, ולא ילך. זה לא ילך. רק שתיעלם. כמו בן שלי שלמד קסם, ואז הבת שלי בא איתו ואומר לו, תלמד את הקסם הכי טוב, תיעלם. הגורו רוצה שתעשה את הקסם הכי טוב, תיעלם. אל תהיה גל, תהיה אוקיינוס. אל תנסה לקשר את עצמך כגל, וגם צודק, וגם טוב, וגם יפה. הגורו לא רוצה אותך כגל. שהוא רואה לך את הפוטנציאל, את מה שאתה יכול להיות, הרבה יותר מאשר גל טוב. Shri Guru Sharanam Namo Namo Namah Shri Guru Sharanam Namo Namo Namah Shri Guru Sharanam Namo Namo Namo